לפני שנים רבות, בארץ רחוקה. סתם, לפני 150 שנה, בגוש אדומים, שלטון העותמנים בארץ החליט ליישב את המדבר. בשביל ליישב את המדבר צריך לאגור מים, ובשביל לאגור מים צריך לחפור בורות, כמו הבור הזה. במהלך 150 השנה הבאות, הבור התמלא באדמת סחף ובקקי של יונים, ולא במים. הבור לא צלח. בור המים נמצא מזרחית לכפר אדומים והוא בעומק של 5 מטרים. יש בו סולם בטיחותי שיורד עד לתחתית הבור, בסוגה שיותר צל בימות הקיץ החמים. לבור יש מגוון דרכי גישה, מהבית ספר, לכביש אלון או מהמכינה. בשנה האחרונה, נוער גוש אדומים החליט לקחת את הבור לידיים. במשך השנה הוצאנו את כל האדמה מהבור, בנינו סוכה, בנינו סולם, טייחנו, ובעיקר עבדנו קשה. אבל עוד לא סיימנו, נשארנו רק עוד דבר אחד אחרון. וכאן אתם נכנסים לתמונה. כדי לסיים את הפרויקט, אנו זקוקים ל12,000 שקלים עד השביעי באוקטובר, ורק בעזרתכם נוכל לעשות זאת. אנו צריכים שתתרימו לנו כמה כסף שתוכלו, כדי שנוכל לסיים את הפרויקט. עם הכסף נבנה מערכת ניקוז שתמלא את הבור במים, נשתול עצים, נבנה פינות ישיבה, וזה רק קצה הקרחון של מה שנעשה. תתרימו לנו כדי שאתם וכולנו נוכל לבוא לבור וליהנות.